למה אין לנו עוזרת? יוליה, תגידי, את זוכרת את הבלגן בבית הגברות? את יודעת שאם את היית מתעוררת באיחור של דקה, אני הייתי חושב שאת מתה. ואני נשבע לך שאני הייתי שותה את הרעל של הרוקח כמו כלום. איחור של דקה אחת, ורומאו מונטגיו הלך. אך, חבל. את היית כל כך יפה שם בקבר, כמו פסל שיש. תענוג. יוליה, איך עמדתי על המרפסת, אה? איך אמרתי לך? אהבה. על מה? קלת כנפיים. מעבר לחומה, היא נסעתי. עליי למסתירני מפניהם כמו גלימה. אבל אם כאן, אגב, יוליה! די! נמאס לי בבית הזה! הילד הצודקת, אין בינינו כל קומוניקציץ! את יודעת מה? אני לוקח את כל האשמה על עצמי. כנראה אסור לשאת נערה בגיל 14. את יודעת מה? אסור בכלל להתחתן. יוליה, עלינו להיפרד מיד, מחמן נפשי. זה יהיה קשה, זה יהיה נורא, אבל אני מאוד מעוניין להיפרד ממך. כן, אני מאוד מאוד מעוניין להתגרש ממך, כן, אמרתי את זה. יוליה, הנישואים הם לא בשבילי. הם בשביל נשים, שכל הנשים יהיו נשואות, אנחנו הגברים. לא, אני צריך חופש, אני צריך המון סקס, אני צריך ערימות של סקס. בין שנינו ברוב המקרים הייתה רק זיקה אינטלקטואלית ולא יותר. את בכלל מקשיבה לי או שאת עסוקה בקרם סלמנדק שלך, אה? אך, הקרמים, אני שונא קרמים, יוליה! אני שונא גם את הנשים שמתחת לקרמים, רק לשכב איתם אני אוהב! יתר על כן, היה לי הכבוד להשכיב את כל הידידות שלך אחת-אחת וגם את כל העוזרות בבית הזה. לכן הם לא נשארו, בגלל הלחץ האירוטי שלי! כולם עברו מתחתיי לרבות האומנת הסכנה שלך עוד בימי הזוהר שלה. יוליה, אני צריך חופש! ומי שעומדת בדרכי, מתחייבת בנפשה. תסלח לי אלוהים, אבל הגיעה השעה. יוליה זה הסוף. יוליה זה הסוף! מה? את רוצה להתגרש? יוליה, אני אף פעם לא בגדתי בך. אני אף פעם גם לא נגעתי באישה אחרת. אפילו לא במחשבה, רק בך. יוליה, רק אותך אהבתי. לילה אחד. ולא היו לי יותר לילות בכל ימי חיי.